יצאנו לבדוק, והפעם כיצד מתקדמות העבודות בהיכל הספורט. Sunrise, sunrise, looks like morning in your eyes, but the clock's held 9:15. מי שנכנס היום לתוך היכל הספורט רואה שהרחבה כולה כבר מוכנה, הקירות האקוסטיים מתחילים להיסגר אחרי שכל מערכות התשתיות כבר הוכנו. כרגע יוצקים את הגג האחרון של האזור המזרחי. אנחנו מתחילים בעוד מספר ימים להתקין את הגג העליון, את הכיסוי של הגג העליון. וכמובן, עיקר העבודה זה התשתיות בחוץ והסידור של הפיתוח, של הלובי החדש, של, אתם יודעים, כל מקום חדש בהתחלה בונים. בעצם לקחנו מקום של שלד, השארנו שלד, וכל ההיכל הזה הוא חדש. משרדים, אולמות, מקומות לשחקנים, חדרי שחקנים, לשופטים, לבדיקות סמים, לטלוויזיה, לתקשורת. הכל ערוך ומוכן למערכות הבקרה של המשטרה, של מכבי אש, מגן דוד. הכל בעצם צריך להיות עכשיו, מחברים את הפאזל הזה אחד לאחד, כדי שנוכל להיות בראשון באוגוסט, ניתן את המפתח, כדי שיוכלו להפעיל אותו. כוונה לאפשר לקבוצות להגיע לטורניר, להכנה לטורניר, כשהשיא שלו יהיה ה-18 לאוגוסט, משחק בנבחרת ישראל ובנבחרת סלובניה. ואני חושבת שאני מקווה שנעמוד בלוח הזמנים, נסיים את כל העבודות, ובאמת אוהדי הכדורסל בחיפה ובצפון ובמדינה כולה יקבלו היכל ראוי למשחקי ספורט בינלאומיים ומקומיים, בתקווה שמכבי חיפה כמובן תעשה את הצעדים הנכונים ותעלה את עצמה כמו שהייתה לפני מספר שנים. ואני מקווה שגם הפועל חיפה תיבנה מחדש, ואז אולי אפילו נראה פה דרבי חיפאי שימלא את הקהל, בכל צד ישבו עם הדגלים שלהם. וואלה, חלום שאפשר להגשים אותו. אז כפי שראיתם, העבודות בהיכל כבר לקראת סיום. אני כבר תופס לי כאן מקום לקראת המשחק הראשון שיתקיים כאן. לא נראה לי שזה ייקח עוד הרבה זמן.